הבאים לעקב בזלת הגולן, ברמת הגולן. אני שמח שאתם באים, אני אפילו מתרגש, לומר את האמת. נספר לכם את סיפור הקמתו של העקב הזה. אני גר בגולן כמעט 30 שנה, מאז 1986. ומאז שהגעתי לכאן היו מסביבי מאות דונמים של כרמים. ניסיתי לעשות יין מהענבים האלה, ובלשון המעטה לא יצא משהו. הבנתי שכדי לעשות יין צריך לדעת. מחלתי על כבודי, קפצתי לקביר רמת הגולן, הלכתי לוויקטור שיינפלד, העינן הראשי שלהם, אמרתי לו, ויקטור, מה עושים? זה לא עניין פשוט, צריך להיות מדויק, נקי, מחושב, וניסיתי להכניס את הטעם האישי שלי. וצריך לתת כבוד גם לקפנים, גם לענבים, גם לתהליך הייצור. ומאז באמת היין השתבח, ואני המקצוע שלי, אני מוכר טרקטורים. וניסיתי להגיע ללקוח בירושלים שלא הסכים לפגוש אותי. הגענו אליו, שלום, מה נשמע, מה קורה? מדברים, פוליטיקה, אוכל, כדורגל. ואני אומר, תשמע, אני גר ברמת הגולן ואני עושה יין. וזה היה די יוניק, זה היה די מיוחד בימים האלה. היו אולי בישראל 20 יקבים. קיבל ארגז, בקבוק, פקק ויין. אמרתי, יאללה, כפרה על הארגז יין הזה. עברו 3-4 חודשים, טלפון. כן, אדום ברש, איזה בגר אתה רוצה? הוא אומר לי, שום בגר. תביא 10 ארגזים. הוא אומר, תגיד, אתה השתגעת, מה אתה עושה עם... הוא אומר לי, שמע, יין מדהים. אמרתי, וואלה, יש לי עסק. היה לי ברור שאני צריך לעבור מקור ולהגדיל את היקב, ואכן עברתי מחממת הפרחים למבנה ברפת, והקמתי את יקב הבוטיק הראשון בגולן. החלטתי לקרוא ליקב יקב בזלת הגולן, כל האדמה שהכרמים שתולים עליה זה בזלת. אני נוטע רק בצפון הגולן. אנחנו בוצרים מאוד מאוחר. בצפון יותר גבוה מפה? כן, משמעותי. ואנחנו גם מכירים כל שורה, אני לא מכיר כל חלקה של 5, 10, 15, 50 דונם. לאורך השנים אתה מכיר את השורה. תסביר לי מה זה חלקה טובה. למה היא טובה? למה זה טוב? מה יש שם בחלקה הזאת? זה שילוב של הרבה מאוד דברים. באיזה אדמה שתלת, מתי שתלת, איך השקעת בזמן השתילה, איך דישנת ואיך גידלת לאורך כל הדרך. אחת ההנאות בייצור יין זה סוג של יצירה. מכיוון שאני במקום הזה, עם הענבים האלה, אני עושה סוג אחד של יין, יינן אחר יעשה סוג דומה, אבל שונה. כיוון שכל החלטה, ואתם שפים, אתם יודעים, כל ניואנס הכי קטן כזה משנה את התוצאה הסופית. העניין הוא שאצלנו זה לוקח שנים. ב-2004 העקב נהפך להיות כשר. אני אומר לכם, יש אלוהים. מהרגע שהעקב הזה נהפך להיות כשר, התחלתי לזכות במדליות, גם בארץ, גם בחו"ל. אנחנו נמצאים היום במסעדות משובחות בארץ, בתי מלון טובים. אנחנו נגיש עוד כוסות ונשתה את השרדונה שלנו, וכבר דיברנו על זה שאני מאמין גדול במזל. לפני שנת שמיטה, לפני 2008, מצאתי חלקה של 20 דונם בצפון הגולן, הלכתי בחלקה כמה ימים ברגל, עם נעליים לשם שינוי, אמרתי, אני פה נוטע כרם ענבים. הלכתי לשטלן, אמרתי, אני רוצה 20 דונם קברנה, הוא אומר לי, אין לי. אני אומר לו, מה, אני חייב קברנה? הוא אומר לי, אין לי, יש לי מקסימום 13 דונם, יש לי עוד 7 דונם שרדונה. בלית ברירה נתתי שרדונה. לפי דברי המדריכים שמסתובבים גם בגולן וגם בגליל וגם בהר ירושלים, זו אחת מהחלקות היותר טובות, אני לא רוצה להגיד הכי טובה. עכשיו, השרדונה הזה נעשה מענבים באמת משובחים.
אנחנו מביאים את הענבים לכאן, מכניסים אותם להקפאה על 24 שעות, מורידים את הטמפרטורה כמעט ל-2-3 מעלות, מביאים את הענבים בנגלות, שזה לא יתחמם, מעלים אותם על מסוע, על המסוע עומדים 4 אנשים, ממיינים את האשכולות, וכמו שאמרתי בהתחלה, מקפידים על כל פיפס. הכנסתי את הטאץ' האישי שלי, עשיתי מה שאני אוהב, יין באלכוהול גבוה, pH גבוה, פירותי. הגדלנו את הייצור בצורה משמעותית, היום אני מייצר כמעט 80,000 בקבוקים. אנחנו עושים את רוב העינות שלנו בשתי רמות, רגיל ורזרב, שהסדרה הרגילה שלנו קוראים לו ברונזה, מכיוון שהתווית על הבקבוק זה בצבע ברונזה, ואז הענבים הם מאזור קדמת צבי, ואנחנו מיישנים את זה בחביות עץ אלון שמאחורינו במשך 8 חודשים. בסדרת הרזרב, הענבים מצפון הגולן, ואנחנו מיישנים את היין בחביות במשך 20 חודש. אנחנו נעלה למעלה, הגיע הזמן לאכול משהו ולשתות, לא? די. לחייב. ואני חושב שיין זה שמחת חיים. זה ציונות, זה הגשמה, זה משפחה, זה חברים. שאלו פעם את רוטשילד, מה היין הכי טוב שהוא שתה? יש לו את היקבים מהטובים בעולם. ואז הוא סיפר שהוא היה על שפת אגם, שקיעה מדהימה. לידו, על סמיכה, ישבה בלונדינית מדהימה ביופייה, עם סלסלה של לחמים וגבינות, והם שתו יין מהטעים שהוא שתה אי פעם בחייו. קפץ אחד הסועדים ושאל את האיש הנכבד, אדוני, איזה יין שתית? חיכך האיש בגרונו ואמר, את האמת, אני לא זוכר.